ללקע זה בהתאמה למה שקורה. לא, לא, אני בכבד, שפה יפה. תשמע, אני חייב לומר לך משהו. אני מבין מה זה להיות שמאלני חמוץ היום. אני חמוץ, אני מרגיש כמו קימצ'י של הקרוב החמוץ הזה של הקוריאנים. ויש לי רק דבר אחד, אני שומע... כאילו, אתה כבר חתום ונעול שביידן זה הנשיא, אתה אומר לא יעזור בית משפט, לא יעזור כלום. לא יודע, אולי זה... תראה, אני בעד להילחם עד הסוף וכולי, כמובן, ולהיאבק, ואני בהחלט חושב שהיו זיופים, נראה לי ככה, וגם אני מודה שמתוך הפוזיציה שלי נראה לי ככה. אני לא מתכחש, בניגוד לחלק מעמיתיי, אני לא מחביא את דעותיי. אממה, מה אני מרגיש? אני מרגיש, יש משהו שבאמת עולה לי על כל העצבים. אני שומע גם בארץ, אבל גם הדמוקרטים, הם אומרים, עכשיו נאחה! ונאחד. נרפא. וואלק, 4 שנים אתם רודפים את הדונלד הזה. אמרתם שהרוסים, ראשן קלוז'ן, התברר שזה חטא, שקר, עלילת דם. באמת, לא נתנו לו דקה אחת של מנוחה, אגב, כמו שקורה פה. ועכשיו אתם מאחים, גם האלימות, אגב. גם האלימות. קחו את הרפואה שלכם, ואת האיחוש שלכם, וכאילו באמת, תלכו איתם כאילו לתקוות, כי, סליחה, אני חוזר בי מהמילה הזאת, אלא כאילו... אתה אסקר המצוברח. לא, לא עניין של מצוברח. אבל אנחנו מכירים, תשמע, אתה לא אתה. מה זה לא? תראה, אני מציאותי. אני חושב שאנחנו הולכים לשנים לא קלות. 4 שנים הסיפור הישראלי-פלסטיני היה ככה מונח בקרן זווית. שמע, אני מסתכל על זה אחרת. אני חייב להגיד לך, אני מסתכל על זה אחרת. כי לי נמאס, האמת, נמאס, ואני חוזר ואומר את זה כבר הרבה זמן, לי נמאס שאנחנו איזה כוכב בדגל של ארצות הברית. כל פעם לפי הקריזות של מה קורה שם. אם הנשיא הוא כזה, אז אנחנו ככה, ואם הנשיא הוא כזה, כמו בגשש החיוור, ככה וככה. עכשיו, תשמע, גם בצל טראמפ לא בנינו ביהודה ושומרון. לא, אני ארד לרזולוציה של פינינו את חאן אל-אחמר. לא תקפנו בעזה בצורה אחרת. לא עשינו משהו משמעותי, נכון, הייתה הכרה בזה, והכרה בזה, והכרה בזה. ובואו נלך אחורה, אצל אובמה. מה קרה? תקע אותנו קצת. אבל לא נהרגנו. לא קרה משהו קריטי, ואנחנו צריכים להפסיק להיות תלויים. אתה יודע מה, אין ספק שאנחנו תלויים, וככה אנחנו מתנהלים, אבל צריך להפסיק כבר את התקציב הביטחוני שלך. אבל אצל אובמה הגדיל את התקציב. אבל זה לא משנה, אבל תמיד יכול להיות. תראו, אני למדתי דבר אחד. בהתייחסות צריכה ככה להיות בהיסטוריה. לפעמים יש זיג שמביא אותך למקום חיובי, ולפעמים הזיג מוביל אותך למקום שלילי. כרגע, השמיים אפורים. הם עוד לא קודרים, אבל הם אפורים. ואין לי בכלל ספק שהממשל הזה יעשה הכל כדי להפיל את הימין בישראל. שזה אני משוכנע. וכאן הקטע החיובי שלי, כי אני בטוח שהניסיון הזה דווקא יחזק ויאחד את הימין. כי ממשל טראמפ, הרי, ממשל טראמפ, אני אומר, ממשל ביידן היה והוא הנשיא, ואני מסכים איתך שיסכים, שינסה להפיל את נתניהו. לא רק את נתניהו, הממשל הזה... אתה מבין, הוא גם אותו דבר בנט מבחינתו. הם הודיעו על זה. התפיסה האסטרטגית שלהם זה שתי מדינות. יפה, אז המשפט הזה יאחד בסופו של דבר את הימין, ואולי... ובאמת, ודש לחברנו במועצת ישע, שכאילו, שאני מניח ששמחו, עשו מסיבות. רצינו לדבר עם יוסי דגן היום, הוא לא זמין היום, לא בזום, לא בכלום. אצל ליטן, לא אצלנו. למי שלא מבין, כן, הם כל אלה שנכנסו בממשל טראמפ. מעניין מה יגידו עכשיו. מעניין מה יגידו עכשיו. די ברור לי מה הם יגידו עכשיו. טוב, בוא נראה מה קורה אצלנו הערב. הולך להיות סופר מעניין, הנה. הערב בסיפור המרכזי. בארצות הברית הכריזו אתמול על ג'ו ביידן כנשיא החדש ומנהיגים ברחבי העולם, וגם בישראל החלו לברך על המינוי. המשנה לפרקליט המדינה הודיע כי לא תגיש מועמדות לתפקיד פרקליט המדינה. האם הסיבה היא עבירות הבנייה אותן ביצעה לכאורה? תחקיר מיוחד של ערוץ 20 על הישראלים הלומדים רפואה בחול. הנתונים המקוממים נחשפים. מי אחראי על בריאותנו? פרופסור איתמר גרוטו הודיע על סיום תפקידו. מה הסיבות לכך והאם יש גורם אשר הניע אותו למהלך? וגם לאחר חשיפת פייסבוק, מי עומד מאחורי חשבונות פייסבוק רבים הקוראים להפלת השלטון? הסיפור המרכזי, מתחילים. ערב טוב, שלום לצופות ולצופים שהצטרפו אלינו. ערב טוב, בועז. ערב טוב, ערב. ערב טוב, להלל ביטון רוזן. אלן. ערב טוב, ערב. ערב טוב, מה אתה מביא לנו היום?
אז אנחנו היום התבשרנו שפרופסור גרוטו, ממלא מקום מנכ״ל משרד הבריאות, למעשה עוזב את תפקידו. הוא עושה את זה אחרי 13 שנים, בהם גם היה ראש שירותי בריאות הציבור וגם ממלא מקום המנכ״ל. אנחנו שוחחנו איתו ב-16 לספטמבר, ובראיון השאלה האחרונה למעשה ששאלנו אותו, זה האם לאחר שבר סימנטוב וגם פרופסור סדצקי סיימו את תפקידם, האם הוא גם מתכנן לעשות את זה? ובואו נצפה במה שהוא ענה לנו. השותפים שלך בגל הראשון, גם פרופסור סדצקי וגם משה בר סימנטוב, בחרו לעזוב את התפקיד. יש משהו שיגרום לך, פרופסור גרוטו, להגיד עד כאן, אני עוזב? לא משהו שקשור לקורונה. זאת אומרת, כל עוד הקורונה איתנו במצב כזה שישפיע על חיינו בצורה משמעותית, אז אני נשאר. זה כמובן התחייבות שלי לעצמי, גם המשפחה שלי יודעת את זה, וגם כמובן במשרד הבריאות. כן. מה, יש פה משהו שאנחנו לא יודעים? תראו, אנחנו היום דיברנו גם עם בכירים במשרד הבריאות, שהם טענו שהלחץ הנפשי בסופו של דבר הכריע. אבל אני מסייג ואני אומר, אנחנו דיברנו עם מקורביו של פרופסור גרוטו, שחשוב לציין שהתמורה שהוא ועוד כמובן נוספים עשו במשבר הקורונה היא גדולה מאוד, והם אמרו לנו, חברים, יש כאן משהו שהוא מאחורי הקלעים, משהו אמר לכם בריאיון, עדיין שריר ובר קיימה, שום דבר שקשור לתפקוד שלו, לעומס הנפשי, לא מזיז לו, הוא עבר את הגל הראשון, הוא עבר את שיא הגל השני, אם זה היה קשור ללחץ נפשי, הוא כבר מזמן היה תופס איזושהי תחנת יציאה. צריך גם לומר, הראל, להתייחס לאנשים האלה באמת בלחץ מטורף. אני אגיד לך, כי אנחנו כפויי טובה. מדובר, אני חושב, קודם כל ההתייחסות שלי לכל האנשים האלה, בהכרח, הם רוצים לעשות טוב. הם יעשו הרבה טעויות, אבל הם רוצים לעשות טוב. אבל הדרך שבה, לגבי כולם, כלומר, אני אומר, זה גם נכון לגבי, הדרך שלנו הרבה פעמים, כאילו, על האנשים שלוקחים את האחריות, גם נבחרי ציבור, וגם, שוב, פה מדובר בפקיד, הרבה פעמים אנחנו כאילו, אנחנו, אתה יודע, קל לנו, אתה יודע, להיכנס בבן, והבן אדם הזה חטף בטח בסיבוב הראשון. כן, כן. חטף באבי אבי. צרחות ממיקי לוי בעבדה האחרון. אז אני אומר, יש פה איזה אירוע לא טוב שאדם באמצע מאבק פורס, זה כמו שלא היינו רוצים לראות גנרל או מפקד בר. אני היום בקרב. אני היום קראתי את המכתב למעשה שבו פרופסור גרוטו החליט שהוא עוזב. באמת יאמר לזכותו, אפילו לא רמז שם לאיזשהו משהו, סיים במילה אהבה היא 13 בגימטריה. אני אחרי 13 שנים עוזב, אני אומר, אני אוהב אתכם. הלוואי שיהיו עוד פקידים. ואם אנחנו כבר עוסקים בקורונה, אז חשוב להגיד שהיום מקדם ההדבקה, אותו ער המקודש שכל הבכירים במערכת הבריאות תמיד מדברים עליו, חצה בחברה הערבית את הרמה של אחד. זה אומר שבחברה הערבית שהיום מהווה 41% מהתחלואה סך הכל במדינת ישראל, אנחנו כרגע נמצאים באיזשהו מגה אירוע. אני גם מבין שזה בעיקר נמצא בחברה הדרוזית, אבל יאמר לחיוב שבחברה החרדית היום, המקדם הדבקה ה-R הוא 0.6, נמוך מהמגזר הכללי. אז זה משהו שגם חייב לציין אותו. זאת אומרת, החרדים היום פחות מהמגזר היום החילוני. היום החרדים, מבחינת נתוני התחלואה בכל מה שקשור למקדם ההדבקה, בטח פתחו עם זה בכל התוכניות. בטח, נו, מזל שאנחנו כאן. חגיגה בסקר. ויש לנו עוד משהו איתך, יש לנו את הסקר. היום, תשמע, אחרי סוף שבוע ארוך, התגעגעתי לשניכם, אמרתי, אני אנצל את הדקות שלי, ואנחנו מדברים היום על סקר חדש בקרב מצביעי הימין והמרכז, סקר שערך מכון מאגר מוחות עבור ערוץ 20. בואו נצפה. שאלנו בעלי זכות בחירה המגדירים את עצמם כמצביעי מרכז וימין, למי היו מצביעים לו היו נערכות היום בחירות לכנסת. באפשרות הראשונה שבה הבית היהודי, האיחוד הלאומי, עוצמה יהודית ונועם רצות ברשימה מאוחדת, הליכוד זוכה ל-23% מקולות המצביעים, ימינה זוכה ל-20%, ש"ס עם 6%, הרשימה המאוחדת של מפלגות הציונות הדתית מקבלת 5%, יהדות התורה עם 4%, דרך ארץ עם 1% בלבד. 41% לא בחרו באף אחת מהאפשרויות. באפשרות השנייה שבה ימינה והאיחוד הלאומי רצות יחד, והבית היהודי רצה עם עוצמה יהודית ונועם, הליכוד זוכה ל-25%, רשימת ימינה והאיחוד הלאומי עם 18%, ש"ס עם 6%, רשימת הבית היהודי עוצמה יהודית נועם עם 4%,
גם יהדות התורה עם 4%, דרך ארץ עם 1%. 42% לא בחרו באפשרויות המוצעות. בתסריט שלישי, נטול ייחודים, הליכוד זוכה ל-23% מקולות המצביעים, ימינה עם 20%, ש"ס עם 7%, יהדות התורה עם 5%, הבית היהודי עם 3%, האיחוד הלאומי, עוצמה יהודית ודרך ארץ כל אחת עם 1%, מפלגת נועם עם 0.2%, ו-39% לא בחרו באפשרויות המוצעות. אתה יודע מה אני אלמד מהנתונים הללו? שקודם כל יש בלבול גדול, לא רק בקרב מה שנקרא המצביעים המתנדנדים, אלא בתוך הימין, אבל כל האי בהירות הזאת תתבהר מאוד מהר מאוד מהר, ברגע שהממשל החדש של טראמפ כבר עברתי, ברגע שהממשל החדש של ביידן, כמו שהוא אמר, שהאסטרטגיה שלו להגיע לשתי מדינות לשני עמים, יצטרכו להכריח את אנשי הימין להחליט איפה הם שמים את הקולות שלהם, לאן הולכים. אין לי בכלל ספק שהתמונה הזאת היא רחוקה מלהיות דומה למה שיקרה בזמן אמת. כן, אז מספר נתונים שכמובן קפצו פה לנגד עיניי. הראשון, למעלה מ-40% למעשה לא בחרו באף מפלגה, שזה נתון, אני חושב שצריך להדיג פה את כלל המפלגות, במיוחד את אלה שנהנות מאותם סקרים. הליכוד עדיין היא המפלגה שלמעשה מי שכן בחר. בהפרש קטן מאוד מימינה. בהפרש קטן מימינה, אבל עדיין היא מקום ראשון. הליכוד נהנה האמת מפילוג בקרב המפלגות, לא טוב הייחודים בימין מבחינת, סליחה, טוב מבחינתם שלא יהיו ייחודים, וימינה וסמוטריץ' בעצם ביחד הם מקטינות את כוחה של ימינה בנפרד ושל הייחוד הלאומי בנפרד. אני חושב שזה דווקא נתון לקראת בחירות ששווה להם. מה שמעניין אותי כאן בקטע הזה, אני חושב שתסכים איתי, הרי לדרך ארץ לא תרוץ לבד בבחירות האלה, אין לי ספק בכלל, זה לא שני טירונים שלא מבינים מה הם עושים, הם ישבו או עם בנט או שהם לא יהיו בבחירות הבאות. אני לא רואה משהו אחר ככה שאי אפשר אולי להפריד אותם מהעניין הזה. אני מניח שהבחירות הקרובות, אם יהיו, הם יהיו בסימן ממשל עוין לממשלה הקוימת. אנחנו ראינו התערבות של קלינטון ב-96, ראינו התערבות בוטה של אובמה גם ב-2009, גם ב-2013. ברור מהשאלה על מי הם ישימו את הג'יטונים האמריקאים. אבל יכול להיות שבהפוך על הפוך, זה לא יהיה טוב לישראל, אבל הימין זה יהיה טוב, כי יהיה ברור מי האמריקאים רוצים ומה הם רוצים. יהיה מעניין. שתי נקודות קטנות. בוא נאמר שמי שדבר על ריבונות בבחירות הבאות, הוא קצת... שתי נקודות מעניינות, הלל, בסקר הזה. קודם כל, גם מה שראיתי, סמוטריץ' מוריד לבנט אחוזים, וזה מעניין. ותראה, ליברמן כבר לא נמצא בגוש הזה שנקרא ימין, כבר לא מכניסים אותו. זה עצוב מאוד, כי מה שקורה זה... כי זה של... הפעולות שלו. לא, זה מעבר לזה. אחד הבעיות של גוש הימין זה שדמוגרפית, הקהל הרוסי כבר לא נמצא, מה שקרה, הקהל יוצא מדינות חבר העמים, כבר לא נמצא בגוש שהיינו קוראים לו הגוש היהודי. הוא נמצא, רק מובילים אותו החוצה. אני לא יודע. ליברמן מוביל אותו החוצה. יכול להיות זה ליברמן, לא ליברמן. הם יכולים לה, זה אומר שהמפלגות הללו חייבות לכוון לקהל הזה באמצעות מועמדים שידברו לקהל הזה. כי אחרת זה בחייה לדורות. זה אומר שהציבור יוצא להיות מדינות חבר העמים, עובר למחנה מרכז שמאל. אם לא זה, לא היה גם סקר הערב, כי כבר נמתם ממשלה אחרת לגמרי. אני רק רוצה כמשפט סיכום להגיד שבסופו של דבר, השאלה תהיה בבחירות הבאות, אם גוש הימין כמובן יחזור ויתאחד. אם למעשה הגוש הימין שאנחנו מכירים יצליח לחצות את רף ה-61, אני לא חושב שיש עוררין על כך שגם הימינה, גם החרדים וגם הליכוד ילכו ביחד. אם הם לא יצליחו להשיג את ה-61 המיוחל, אז אני כן גורס וחושב שבסופו של דבר, בנט כן ינסה להביא איזשהו ייחוד סביבו של אנשי מרכז שמאל, מרכז ימין, ובעצם להקים ממשלה. טוב, סקרים, מה שטוב בסקרים שאפשר לדבר עליהם. מה כן. המציאות, טוב, אף אחד לא יודע. אפשר לבוא לעניינים כן. עובדתיים, ואנחנו רוצים לראות דיווח של איש סרוגים, כתב המשפטי אברהם בלוך, בוא נשמע. נציגי הציבור בוועדה לאיתור פרקליט המדינה יאלצו להכריע האם להמליץ על מועמד מתוך הפרקליטות לתפקיד פרקליט המדינה מבלי שכלל המידע הרלוונטי אודותיו יהיה גלוי לפניהם. כפי שפרסמנו באתר סרוגים, מדובר בתלונות חמורות שהוגשו אל הנציב רוזן במהלך השנים נגד פרקליטים שונים, כאשר בשנת 2019 לבדה הנציב רוזן מוצא כי כרבע מכלל התלונות מוצדקות. המידע הרלוונטי חוסה תחת מעטה של סודיות על פי חוק, כאשר הוא גלוי ליועץ המשפטי לממשלה ולשר המשפטים. היועמ"ש והשר יכולים להכריע כי במידה וקיים עניין לציבור, המידע הרלוונטי יפורסם. עם זאת, המידע אודות תלונות שנמצאו מוצדקות
נגד פרקליטים המעוניינים להתמנות לתפקיד פרקליט המדינה, לא רק שאינו גלוי בפני הציבור, הוא גם אינו גלוי בפני נציגי הציבור שנמצאים בוועדת האיתור שאמורה להמליץ על פרקליט המדינה הבא. כן, בוא נאמר שלום בועז. כן, זה מעניין, זה כאילו הם לא יכולים לדעת, הם ממודרים. אני רוצה להגיד שלום לעורך דין שמחה רוטמן. שלום וברכה. ולכנרת בראשי שנמצאת איתנו. כן, כנרת. מה, איפה את נמצאת? את בגן, כנרת? אני הייתי צריכה להיות איתכם, אבל הבייביסיטר הבריזה, אז אני איתכם בזום. עדי דן, אז בואי נוכל לשחרר אותך מהר. עמדתך בנושא, על העובדה שבכלל אנחנו לא נחשפים, אם יש תלונות כנגד אחד המועמדים לפרקליטות, וכמובן בסייפה של דברייך תתייחסי לליאת בן ארי, למשנה לפרקליט המדינה לאכיפה כלכלית. אני אחשוף לפניכם שכנגד מומי למברגר יש תלונה מצד בכירה בפרקליטות. התלונה הזאת נמצאת גם אצל הנציב רוזן וגם אצל היועץ המשפטי לממשלה. יש שם השתלשלות של אירועים חמורה ביותר, כולל ראיות. לצערי הרב, הנציב רוזן בחר כנראה שלא לעסוק בתלונה הזאת, אני לא יודעת מאיזו סיבה כזו או אחרת. אני יכולה גם להגיד לכם שבנציבות שירות המדינה גם מודעים לזה. אני פניתי אליהם במכתב לפני כחודשיים, נהניתי בסירוב לחשוף את האינפורמציה הזו, ואנחנו, אני חושבת שכלי התקשורת כמוכם לדוגמה לא צריכים לוותר על זה, והנה נתתי לכם שם של מועמד, אני מקווה שתקשו אליהם בבקשה לחשוף את הפרטים או לכל הפחות להעביר את זה לוועדה. עכשיו, מה האבסורד בכל, מה האבסורד בכל הסיפור הזה? שבראש הוועדה עומד היועץ המשפטי לממשלה, שכל הנתונים האלה מונחים בפניו, והוא זה שממסמס אותם. אז אנחנו לא מצפים ממנו שיעשה הרבה, בטח לא כשהוא רואה את המועמד היחיד מומי למברגר מבחינתו. אולי נשתמש בשפה של היועמ"ש דווקא. אם הייתי מצייר קריקטורות, ואני לא יודע לצייר, אבל אם כן, הייתי מעמיד ככה אהרון ברק, מנדלבליט, לפי הסדר, ליד בן ארי, כולם, כל אחד תופס לשני בגרון. כן. זה בעצם מה שקורה כאן. כמו בסצנת הסיום, כמובן להבדיל, להבדיל, בכלבי השמורת של טרנטינו. כנרת, מילה שלך על ההודעה של הפרקליטה ליד בן ארי, בגלל עומס הזמן, היא מבטאת על תפקיד מועמדות לפרקליט המדינה. ליאת בן ארי נמצאת כן, למה אני מחייכת? נאלצה לוותר. זה ברור שזה לא נכון. ליאת בן ארי, למין היום הראשון, היא מלווה את החקירה הזו כפרקליטה מלווה. היא מצאה זמן לנסוע לספארי דווקא בזמן של השימוע, והיא ניהלה עוד תיקים במקביל, והחליטה החלטות הרות גורל בנוגע לאנשים ולאזרחים במדינת ישראל, ביחד עם תיקי נתניהו, כך שאין שום קשר בין זה לבין הניהול של התיק שלה לתיקי נתניהו. וראוי לומר שפרקליטה שחשודה בעבירות פליליות והודתה בעבירות פליליות, לא ראוי שתמשיך לעלות בסולם הדרגות לפרקליטת המדינה, ויהיו אלה שיגידו שגם לא ראוי שתמשיך בתפקידה. וכמה נוח ששאר עמיתנו בתקשורת מקבלים את הגרסה הזאת, בלי להזכיר את העבירות. תודה רבה, כנרת, עורך דין בראשי. תודה רבה. וכאמור, עורך דין שמחה רוטמן מהתנועה למשילות נמצא איתנו כאן באולפן. ערב טוב. ערב טוב, אדוני. בוא נתחיל באמת על העובדה הזאת, שחברי הוועדה לא ידעו אם קיימות תלונות כנגד אחד הפרקליטים המיועדים. אני לא מבין, אתה דואג? יש יועץ משפטי לממשלה, שבכלל לא נמצא בניגוד עניינים, כי התיק שלו אמור להיות מוכרע על ידי פרקליט המדינה שימונה. ואם יש משהו שהוא יחשוב שחשוב להביא לידיעת חברי הוועדה, הוא בוודאי יביא אותה. כמו פעמים הקודמות שהביאו לידיעת. הם לא יחזיקו אותה בגרון, לא, אבל ברצינות. הדבר הזה מגוחך. לא ייתכן שחברי ועדת האיתור לא יהיו חשופים למידע הזה. יכול להיות, מה זה יכול להיות? יש חוסרים רציניים ביותר בחוק של הנציבות, שלא הוכנסו לשם בטעות. זה לא היה פדיחה. כל הנושא הזה של חובת הסודיות, ולמי זה יועבר ולמי זה לא יועבר, זה היה מאבק ארוך של הפרקליטים, של הנהלת הפרקליטות ושל ועד הפרקליטים, כחלק מהמאבק שלהם בכלל באמצעי הביקורת. לא, אני רוצה להבין, רמטכ"ל רוצה להתמנות, הולך לוועדת איתור, באים ומביאים את כל הדברים, או מפכ"ל משטרה, אנחנו זוכרים. ומוצאים חוצה שהם לא צריך ועדת איתור, אבל כן. לא, אני מתקרקן, אבל פה, מה, אנחנו לא צריכים לדעת על זה ועדת איתור? לא רק שהם בוודאי, הם צריכים לבחור בין מספר מועמדים. אם הם צריכים לבחור בין מספר מועמדים, אם יש תלונה מוצדקת או אין תלונה מוצדקת, היית מצפה
יראו, אולי מתחו על הביקורת. מה זה מצפה? אבל בוא נעשה הקבלה ליועמ"ש, אביחי מנדלבליט, ועדת האיתור, לא ידע על הקלטות, לא קיבלה את החומרים, לא ידע שום דבר שהוא ביצע עבירות נטו, לא משנה מה יגידו. להגיד לא ידע על הקלטות, זה ברמה שבאמת האזנת סתר, אפשר להתפקח. לא, אני לא מדבר על הקלטות של האזנת סתר, אני מדבר על הקלטות, תשמע, היועמ"ש הקודם, ויינשטיין, נחשף לחלק מהחומרים, והוא בעצמו כתב לראש הממשלה שמנדלבליט, הוא כתב לו בנהרת, תכלס לא יכול להיות בתפקיד, תפחה, תעשה מה שאתה רוצה, אבל אני, לדידי, ראש הממשלה רצה את זה. הוא עבירה ברף הנמוך. ראש הממשלה עשה מה שהוא רוצה באמת. בדיוק. לא, אבל... זה המועמד היחידי שנתנו לו בהמלצת הילד שקד. בוא, גם את זה צריך כאילו, בלי שם קשר לארץ. הוא דאג שזה יהיה המועמד היחידי שיהיה לו. אז עולם כמנהגו נוהג. נכון, עולם כמנהגו נוהג. אני רוצה לקוות שלמדנו כמה שנים, למדנו כמה דברים בשנים שחלפו מאז הטעות שעשה נתניהו כשמינה את שי ניצן, ואחר כך כשמינה את מנדלבליט. אני רוצה לקוות שהוא למד, אני רוצה לקוות שמדינת ישראל למדה, אני רוצה לקוות שהציבור למד את מה קורה כאשר יש מערכת שאין עליה ביקורת, ואין עליה בקרה, ואין עליה פיקוח, ונציגי הציבור בוועדת האיתור, הם אמורים להיות העיניים שלנו, של הציבור, על מה שקורה שם. ואם אתה מסתיר מהם מידע, אתה מסתיר מידע מהציבור, שאמור לבחור בסופו של דבר את פרקליט המדינה הזאת. בעצם הנציגים בוועדת האיתור הם נציגי הריבון, הנציגים שלנו, לבחירה של האנשים עליהם. ובחירה נקייה. לבחירה נקייה. בחירה נקייה כבר לא תהיה בשנייה של היועץ משפטי לממשלה. יש את המילה הראשונה והאחרונה בהליך. אנחנו יודעים את מי הוא רוצה. וכל הרשימה, אגב, מה אתה אומר על רשימת הפרקליטים שמצטייבת? עד כמה יש לזה משקל? ראינו דיווח על שופטים שמבקשים להצטייב? ודאי שיש ביניהם אנשים מועמדים בהחלט ראויים שהיו יכולים לתת פייט לכל מועמד מתוך הפרקליטות. האם בסופו של דבר הפרקליטות, אנחנו יודעים, המערכת, כפי שלימד אותנו רועי עידן במנהק, המערכת תמיד שומרת על עצמה. אה, זה כן. לסכם את הקטע הזה, היום שוחחתי עם מישהו בפרקליטות, שאמר לי שליאת בנרי קיבלה בעצם עברה, שהיא לא יכולה לעבור ועדת איתור, בגלל העבירות הבנייה. אגב, גם במושב חירות, שזה בעיקר מה ששמים על עבירות שנמשכות 16 שנה, ואי אפשר לבטל אותם, לא תעברי ועדת איתור, את זה אנחנו לא יכולים לאשר, זה לא כמו הסיפור הזה, ומי שיצא מחרז חקירות, מי שיצא מחרז שיצא בהוצאת בכתבה, אבל אני מניח שהדברים האלה התבררו, להזכירכם, הוצאה בקשה ליועץ המשפטי לממשלה לבחון את הדברים, אני מניח שהוא יבחן את הדברים, ויודיע שאין, ואז נראה מה, גם בג"ץ זה, אבל בוא, אבל שמחה אתה נשאר איתנו, יש לנו עוד חלק התייעצות משפטית, הפסקה קצרה, וכולם הרי רוצים לראות את שמחה. הרי רק בשביל זה כולכם הגעתם לכאן, נכון? שמחה וססון? עם שמחה וססון, עם רוטמן באולפון נון. מיד חוזר. או הפסקה. חזרנו, שמה סיפור הראל. ראית את העצרת אתמול לזכרו של רבין, עצרת חשובה. שמעתי. אממה. על פי הנהלים, על פי ההנחיות, אסורה ההתכנסות הזאת. עצרת, לא מופיעה בהנחיות, בהגבלות. זה לא מחאה. זה לא מחאה, זו לא הפגנה, זה לא כלום. זה יורצייט. כן, יורצייט, בדיוק ככה, מי שלא יודע, השכרה. אותו דבר אם היו עושים עכשיו השכרה, אני יודע, לרב עובדיה יוסף, אחרים, בכמות כזאת גדולה, אתה יודע מה היה קורה במדינת ישראל. ובעצרת, כולם פחדנים, לא מדברים, כולם שותקים. למה? כי זה רבין. פניתי למשטרת ישראל, פנינו למשטרת ישראל כדי לדעת מה משטרת ישראל אומרת על העצרת הזאת, שעל פי ההנחיות של היועמ"ש, בוא נאמר, כן? של ממשלת ישראל. אסורה העצרת הזאת, והם עונים לנו כך. שימו לב, משטרת ישראל נערכה אם יש לעצרת המוגדרת כאירוע חופש ביטוי, ולפיכך אינו מוגבל בכמות המשתתפים בו. במסגרת האיכות המשטרתית מאות שוטרים פעלו על מנת להבטיח את המשתתפים, לשמור על החוק והסדר הציבורי, להכווין את התנועה ולוודא הקפדה על עטיית מסכה. הכל בהתאם לתקנות והוראות החוק. עכשיו אני שואל ממה נפשך. אם זו עצרת, היא בלתי חוקית גם לפי משטרת ישראל. אם זה חופש הביטוי, זו הפגנה. אמור מעטה, העצרות לזכר רבין הם הפגנות שמאל. משטרת ישראל אומרת. נדמה לי שגם, יכול להיות שגם המפגינים בעצמם חשים ככה, אבל באמת השאלה, אתמול, הם לא הכריזו על עצמם כעל הפגנה, איך אנחנו מיישבים? היו שם אמנים, היה שם עוד דברים, כמובן. עוד דברים, עם שירה וזמרה. לא רק זה, אנחנו יודעים שהרבה מאוד אירועים, הצהרות לזכרם של כל מיני אנשים שנפטרו בתקופה הזו של השנה, בוטלו. בגלל שבאמת הם אסורים. אין כזה דבר, עברתי גם על ההגדרות, גם ודאי בתקנות, אבל גם בהנחיות שמופיעות באתר משטרת ישראל. יש הפגנה, וכתוב במפורש, כל עצרת אחרת, עצרת, הופעה, זה אסור. עכשיו,
זה שהדבר הזה אסור, זה מילא. זה שאנשים עוברים על החוק, זה מילא. אבל זה ששוטרים ממשטרת ישראל עבדו בתשלום כדי להבטח אירוע שהוא אסור על פי חוק. זה באמת... שעשו משחקי כדורגל, גם כן כאירוע של חופש הביטוי. זה, אני לא מבין, אירוע של חופש הביטוי זה כל דבר, חתונה, חתונה זה לא חופש ביטוי. הכל יכול להיות מוגדר חופש ביטוי. ולכן הדבר הזה הוא... אבל אנחנו רגילים שיש דין אחד... יש פה מבידיוק. אם אתה, זה, הפסיקו את השימוש במכתזיות לראשונה, כי יש הפגנות. אני ממליץ לכולם לשמור על הנחיות בלי קשר, אבל אני לא אתפלא אם מישהו עכשיו רוצה לצאת להשכרה של המשפחה. יכול להיות, אבל אנחנו כבר... לכנס את כולם, ולהגיד שזה חופש הביטוי. אולי הצופים שלנו לא יביאו. הימין הישראלי הוכיח שהוא לא מוכן לצאת החוצה. הוא לא מוכן להפגין. אגב, גם בארצות הברית, בסוף, אם יש אנשים שמוכנים לצאת החוצה ולהילחם על הדעה שלהם, ויכול להיות אני אסביר לך, יכול להיות שהימין יתעורר לדברים הללו כשיהיה, מה שנקרא, ברך על הצוואר, ויתחילו לדבר על פינוי, ואז יגידו... זה יהיה מאוחר מדי. יכול להיות שיהיה מאוחר מאוד. יכול להיות שיהיה מאוחר מדי. אבל אי אפשר להתבחין. כשהיית ההפגנות, גם מול בית המשפט העליון, על דברים, על חוקים הכי משמעותיים, מסתננים וכו', הימין הישראלי לא בא. הוא מסתפק בטוויטר. אז אני אשאל אותך, אני אשאל אותך על חיי שרה. שבת חיי שרה. חופש ביטוי, חופש פולחן. זה דבר עם שפטל, הוא יכול לתת לך. שבת חרי שרה בחברון, אירוע של חופש ביטוי. חופש ביטוי, לגמרי. עוד נקודה קטנה בכל זאת, כבר אם אתה כבר פה באולפן. אם אני כבר פה, אירוע כל כך נדיר. תראה, ראש הממשלה, אני חושב, השיב פעם ראשונה, ראינו תשובה לגבי עניין ניגוד העניינים, שאומרת, אולי הוא מוכן ללכת למאבק פה בנושא הזה. כן, אז באמת התשובה, לדעתי, גם כתבתי על זה הבוקר מאמר בישראל היום, זה באמת אולי פעם ראשונה שבא מישהו ותוקף חזיתית את התפיסה של היועץ המשפטי לממשלה, שאומרת, אני אקבע מתי אתה בניגוד עניינים. כלומר, כמובן שכבר התרגלנו שהיועץ המשפטי עבור עצמו לא יודע לקבע שהוא בניגוד עניינים, הוא פשוט לא מצליח לזהות, לא ניגודי עניינים, לא מניעות משפטיות. אצלו הכל בסדר. אבל העובדה שהיועץ המשפטי מזהה עבור שר מה ניגוד עניינים, מביא ראש הממשלה בתשובתו, שכתב למיטב זכרוני עורך דין רבלו, הוא אומר, זה במפורש בניגוד לכללים. מי שאחראי על ניגודי עניינים של שרים, על פי הכללים, הוא מבקר המדינה. בכלל לא היועץ המשפטי לממשלה. הכללים עצמם נקבעו כדי להוציא את זה ממנו, ולהעביר את זה לגוף בלתי תלוי, שממונה על ידי הכנסת, מבקר המדינה. אתה יכול לתת חוות דעת משפטית טוב ויפה, אני יכול להתייעץ איתך, אתה יכול לנסח את הסדר ניגוד העניינים בהתאם להסכמות בינינו. אבל אם אני לא מסכים איתך, אם אני לא מסכים שאני בניגוד עניינים, אם אני כשר לא מזהה, מי שיכול להגיד שהפרתי את זה, זה מבקר המדינה, לא אתה. יפה, ומנדלבליט מכיוון שכך, מנדלבליט עונה לבגץ, ואנחנו הולכים לדיון. אנחנו הולכים לדיון בבית משפט. לדיון עקרוני. ומה בית המשפט יעשה? בוא לא נקסוס ציפורניים יותר מדי. לא נקסוס ציפורניים יותר מדי. יש לי פה בית משפט פה, ויש שם... אמריקה, בית משפט. אולי בטעות הם יחליטו שטראמפ ניצח. בסוף הם יחליטו אצלנו שטראמפ ניצח, ופתרנו את הבעיה. אולי זה אפשר לעשות הצרכה. עורך דין רוטמן, תודה רבה לך, אדוני. תודה רבה. ועכשיו אנחנו רוצים להגיד שלום לחברת הכנסת אסנת, צריך לומר, אסנת, מרק, ליכוד, חברת הוועדה לבחירת שופטים. ערב טוב. ערב טוב. מה שלומך? בסדר גמור. התששת מהמתקפה שבוע שעבר. הם לא מלחיצים אותי, המתקפה הזו לא מלחיצה. אבל את אולי כאילו היית משנה משהו בניסוח על רבין? אני אומר, קודם כל, אמרתי ברעיון, מי שקרא את הרעיון יודע, ואמרתי, רצח רבין, רצח מתועב, יגאל עמיר צריך להישאר בכלא לעולמי עד. יחד עם זאת, כשאני קוראת את אורנה בנאי, שהיא עומדת בעצרת ואומרת, רצחת וגם ירשת, מי רצח? אנחנו רצחנו? נכון שאתם מנסים להדביק לנו את זה, אבל אנחנו לא רצחנו, ואנחנו גם לא ירשנו. אנחנו הלכנו לקלפי, ואצבענו, ושמנו פתקים של מחל, וניצחנו. נכון שאתם לא יודעים לכבד את הדמוקרטיה הזו, כי לא נראה לכם, אתם רוצים להפיל שלטון, לא בקלפי. אתם רוצים להפיל שלטון בהפגנות בבלפור, בכל מיני דינמיקות אחרות, אבל אני לא הייתי משנה בזה כלום. ואם אנחנו כבר מדברים על הנצחה,
תגידו, מה, אי אפשר להגיד פה שום דבר? אי אפשר, לא. על רבין? את אמרת רבין, תראי, אי אפשר. חייב תקן אותך, אי אפשר להגיד כלום על רבין? מה קרה? יש פה, תאמין לי, יש פה כל כך הרבה אנשים שעשו למען מדינת ישראל. אנחנו לא רואים הנצחה כזו. ואיך אתמול, איך אתמול אנחנו רואים עצרת, שלוקחים באלפים חלק, שהיא מנוגדת לתקנות. חופש הביטוי. אבל איך אתם, אף אחד לא מדבר. אתם מדגים, יושבים בכנסת. אני, עליי אתה לא יכול להגיד לא מדברת. אני כל הזמן מדברת, ותאמין לי, בגלל ש... לפעמים את מדברת יותר מדי אולי? לא, אני לא... לפעמים לא היה לך... לא, אני פלטות קטנות שמחפשים אותך עליהם. מחפשים אותי ותוקפים אותי, אבל אני חושבת שהיום הם מצאו מישהי שלא מוותרת על שום דבר, אומרת את הדברים בצורה חותכת, ברורה. הרבה פעמים הימין דיבר בצורה ככה עדינה, לא כזאת ברורה, שלא יגידו עלינו, שלא... אנחנו, אני, אוסנת, מה? את חושבת שמתלבשים עליכם, עלייך, על אמסלם, כן. על אוחנה, הרגב וכו', בין היתר בגלל המוצא שלכם? מתלבשים עלינו גם בגלל זה, גם בגלל זה, אבל לא רק בגלל זה. מתלבשים עלינו כי הם יודעים שאנחנו נאמנים לדרך. מתלבשים עלינו... נאמנים לביבי, אנחנו... לא לדרך. קודם כל אני נאמנה גם לביבי. אני נאמנה לדרך, אני נאמנה לליכוד, ואני לא מתביישת בכל זה. אני לא יעטוף את זה בשום עניבה, ואני לא יעטוף את זה בשום מעטפה. אני אדבר בצורה ברורה. והצורה הברורה הזו זה לומר להם את האמת בפרצוף. מה קרה? בוא נדבר על האמת בפרצוף כמו שאת מגדירה את זה, בחירת השופטים. כן. הכל קומבינות? אני אגיד לך מה, תראה. ספרי לנו קצת. אני חייבת לומר לכם. בדיוק. אני חייבת... הנה, רוטמן עומד פה, יושב ומקשיב. אני חייבת רק לומר לכם, תראו, עד שנכנסתי לוועדה למינוי שופטים, באמת חשבתי שהכל נראה באמת בסדר. לפי הפרוטוקול. לפי הפרוטוקול, בוחרים אנשים ראויים. רציניים. אבל כשאני, אחרי שהתפוצצה פרשייה עם אפי נווה, וכשאני היום מבינה איזה כוחות היו לאיילת שקד כשרת משפטים, מה היא יכלה לעשות לנו באמת בתוך מערכת המשפט, ואני מבינה איזה כוחות יש בתוך הוועדה הזאת שנקראת ועדה למינוי שופטים, אני פשוט, אני לא מאמינה... טוב, תני דוגמה. דוגמה. כן, תני לנו דוגמאות. דוגמאות. אלוהים נמצא בפרטים הקטנים. אני אתן לכם דוגמאות. כשמגיעים לוועדה אנשים, ש... ועל זה תקפו אותי גם, שאומרים שאני בעד מסתננים, ואני הייתי מרצה בשביל מסתננים שיתבעו את מדינת ישראל, על אנשים כאלה אני לא אצביע. וכשאני שואלת בן אדם, ואני אומרת לו, תן לי פסק דין אחד שאתה מתגאה בו, והוא אומר לי, זיקיתי מחבל כי היה ככה וככה, אני לא ירים את האצבע בשבילו. זה בדיוק לא, מה... זה, זה על המהו, אבל אישית, זה... כן, אבל זה קומבינות, ש... כן. אז אני אומר... זה סחר מחר בשחקנים. היום בתוך השחקנים שנמצאים בתוך הוועדה למינוי שופטים, ברור לכם שהליכוד נמצא באיזושהי עמדה של מיעוט. חולשה. לשכת עורכי הדין וכל היתר חברו להם. ואנחנו מקווים מאוד, אני מקווה מאוד, שאנחנו נצליח עוד לעשות עוד כמה דברים בתוך הוועדה, כי היום הם מבינים, אני בכל מקרה לא אשתוק. אבל מה שאת אומרת, השופטים, מה, לא נבחרים על פי ההישגים שלהם? על פי מה הם נבחרים? אני אומר לך, באמת, מה שנקרא מלמעלה, כי לא הכל אני יכולה באמת להוציא החוצה. למה לא? כי הציבור צריך לדעת מה קורה כאן, זה תפקידכם. אני זאתי שפניתי ואמרתי, אני רוצה את כל הרעיונות בשידור חי. אז מה, אתה יודע מה אמרו לי? לא, לא נעים. למה לא נעים? הם מדברים על דברים אישיים. איזה דברים אישיים? מה יש להם להגיד? האנשים האלה שולחים אנשים לכלא. בדיוק, תפתחו, תתנו להם להגיע, תנו להם. את מדברת בטלפון, נגיד, קראתי ברעיון של שלזינגר, רעיון מצוין, קראתי שאת מדברת ברעיון עם השופט, עם נשיאת בית המשפט העליון. מה, אם בא ואומרת לך, תאשרי לי את זה, תני לי את זה, אני תבין. תבינו איפה אנחנו נמצאים. אנחנו נמצאים בסיטואציה שאני, אוסנת מר, כחברת כנסת, בכלל לא ידעתי שאני יכולה להרים טלפון לנשיאה ולהגיד לה, תשמעי, יש לי מועמד כזה או אחר, אנחנו יכולים לדבר עליו, אבל אנשים אחרים בתוך הוועדה מרימים טלפונים, אומרים, אני באה להחתים את נציגה של לשכת עורכי הדין, את אילנה, אני אומרת לה, אילנה, בואי, תחתמי לי על מומלצים שלנו, אנחנו רוצים להעלות עוד מומלצים. היא אומרת, לא, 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 אני כבר לא יכולה, אני כבר דיברתי, אני כבר עשיתי, יש לי כבר כמה שנתתי, אני לא יכולה, כי אני יכולה. תבינו. אגב, אילנה סגי, היא הייתה גם בתקופה של... היא כבר המון שנים. ואת יודעת שכל אחד כזה, אתם יכולים להזמין לדיון בכנסת.
יכולים הח"כים להזמין אותו לוועדת הכנסת ולשאול שאלות למה אתם עובדים ככה וככה וככה. אני חייבת לומר לכם, באמת, רב הנסתר על הגלוי. משהו יפלח את הראש, משהו יפתיע, כאילו משהו שראית שם מישהו שהגיע ואמרת, לא יכול להיות, והם תומכים בו, בוודאי, תראה, יש את המכון להשתלמויות. עכשיו, בשביל השופטים, המכון להשתלמויות זה האורים והתומים. אני לא... עכשיו, מי נמצא במכון להשתלמויות? יושבים שני שופטים, שני פסיכולוגים, נציג לשכת עורכי הדין. למי הנציג? לציבור. אני, לנו, אנחנו שבחרנו, שאנחנו רוצים להביא את העם שלנו לתוך המערכת הזו, אנחנו, אין לנו נציג. אז אני באה ואני אומרת, למה סעורים ותומים? אז הוא אומר, לא, המכון... עכשיו, מה שואלים במכון? הרי הכל במכון נעשה, והמבחנים וכל הדינמיקות הקבוצתיות, על מה הן נעשות? על אותו עיקרון של אקטיביסטים ושמרנים, ובודקים אותך, תאמין לי, בודקים אותך, יודעים, ואז הם נותנים לך את הציון 4 כדי לזרוק אותך, או את ה8 כדי להשאיר אותך בתוך הפול. את הקומבינות האלה אנחנו מכירים. ולכן אני באתי ואמרתי, ויש לי השבוע פגישה עם הנשיאה, ואני אמרתי, אני רוצה להיות חלק מתוך המכון להשתלמויות. אם אני לא אהיה חלק מתוך המכון להשתלמויות, אז אנחנו לא, אז אין פה משחק הוגן. כלומר, את מבקשת שיהיה נציג ציבור בתוך בוודאי, למה לא? יש נציג לשופטים. תשמע, אחד הרגעים המדהימים, זה כל פעם לראות את השימועים בסנאט לשופטים אמריקאים. אתה מבין? אתה מכיר אותו כמעט מיום מולדו. אתה יודע, כי אם אתה נותן כזאת אחריות לאדם, אדם שולח אנשים לכלא, אדם גוזר דינו של אדם אחר, בינתיים הצלחתי להביא הישג אחד, שזה קודם כל רצו הרי להעביר את כל המועמדים שהילד שקד ואפי נווה הביאו בפעם קודמת. אני אמרתי, אני לא חותמת גומי, אני רוצה לראות מי האנשים. ותאמינו לי, היו שם הפתעות רבות לראות את מי רצו להעביר. בתוך הימין אומרים, שהימין עושה בלגן, אבל אתה לא יודע איפה להגיע. הפתעות. מי הפתעה? מה? אל תגידי סתם. הנה, אמרתי לך. אנשים שהלכו דלת מבית לבית להגיד, בוא, תצבע את המדינה, אני אדריך אותך איך לטפל בנו, איך להישאר פה בתוך מדינת ישראל. מסתננים, וזה הייתה ברשימה של... בוודאי. אך לבקש תגובה, ברשימה של נווה ואיילת שקד. היו פה כל כך הרבה אנשים שאני, בתור מי שיושבת היום בתוך הוועדה, לא הייתי מעבירה, וחלקם הגדול גם לא העברנו. מדהים. חברת הכנסת אסנת מארק, תודה רבה. אסנת. טוב. רגלי. טוב. עורך דין רוטמן, גם לך, תודה רבה. תגידי, מה יש לך לחפש במולדובה? הגעת עד מולדובה. אני מולדובה, אני... יש עסקים משהו שאנחנו לא... לא עסקים, אלא רופאים. אם אתה רוצה לקבל טיפול מרופא שהתמחה בהתאמן על בובות ולא על בני אדם, אז שיהיה לך בהצלחה. זה כבר מנקי. אני רק אגיד לך משהו, זה יעניין. כי שלחנו שאילתה למשרד הבריאות, באמת, על אותם, תכף תראה בכתבה, והתשובה שהם נתנו לנו היא שיש מניעה מהייעוץ המשפטי של משרד הבריאות. תזכור את הנקודה הזאת, בואו נראה את הכתבה. במאי 2018, מבקר המדינה מפרסם דוח ובו ממצאים על עלייה דרמטית במספר הסטודנטים לרפואה ממולדובה שביקשו רישיון רפואה ישראלי בשנים האחרונות. בשנת 2010 היו 5 בקשות. 6 שנים אחר כך עלו מספר הבקשות לרישיון לרפואה ליותר מ-300. בכירים במערכת הבריאות הביעו דאגה מהתופעה. לפני כשנתיים התקיים בוועדת העבודה והרווחה בכנסת דיון בנושא, ובמהלכו הוגדרה הבעיה קיום אסטרטגי על מערכת הרפואה בישראל. יש במולדובה 1,300 סטודנטים לרפואה ישראלים. 1,300, שימו לב למספר, בבית ספר רפואה אחד. 1,300 פלוס 200 סטודנטים לרפואת שיניים ועוד סטודנטים לרוקחות מישראל. ישראלים. שלומדים שם בבית ספר לרפואה אחד, עם בית חולים של 600 מיטות שנותן הוראה לכל הסטודנטים האלה, שזה פשוט בלתי אפשרי שכל כך הרבה סטודנטים ילמדו קליניקה וכל כך, עם כל כך מעט שדות קליני. לצערי הרב, אני אומר לכם באמת בכאב לב, אני אומר את זה, הסטודנטים האלה בקושי רואים חולים, הם מסתובבים קצת בובות, ראיתי בובות,
הם בודקים כי אין חולים ואין אפשרות לזה, אז יש להם בובות ויש להם זה, הם לא לומדים רפואה כמו שזה. יום אחרי הופעתו של פרופסור יציב בוועדה בכנסת, משרד הבריאות מפרסם אזהרה חריגה על לימודי הרפואה במולדובה, וכך נכתב בהודעה. נציגי משרד הבריאות ערכו לאחרונה ביקור בבית ספר לרפואה טסט מציאנו במולדובה, שם לומדים סטודנטים ישראלים רבים מאוד. במהלך הביקור נמצא כי קיים פער משמעותי בהוראה הקלינית לסטודנטים לרפואה, וזאת בין השאר בשל מיעוט השדות הקליניים יחסית למספר הסטודנטים. הוראה קלינית הינה מרכיב מרכזי וחיוני בלימודי הרפואה, והיא עמידה נאותה במרכיב חשוב זה, מהווה פגיעה משמעותית ברמת לימודי הרפואה. משרד הבריאות מבקש להזהיר שנושא החשיפה הקלינית יילקח בחשבון במכלול השיקולים להחלטה למתן אישור לגשת לבחינת הרישוי בישראל, וגם יהווה מרכיב חשוב בבחינת הרישוי עצמה. לפיכך יובר כי לעת הזו לא ניתן להתחייב שלימודי הרפואה בבית ספר לרפואת הסטמיציאנו במולדובה יוקרו לשם מתן היתר לעיסוק במקצוע הרפואה בישראל, לרבות לגשת לבחינת הרישוי הממשלתית. וכך בדוח מקבלי הרישיונות לרפואה בישראל בשנת 2019. מתוך 1,783 רישיונות לרפואה, פחות מ-40% הונפקו לבוגרי לימודי רפואה בישראל, לעומת 45% לבוגרים שלמדו בחו"ל. ומתוך הבוגרים בחו"ל, במקום השני, סטודנטים לרפואה במולדובה מהווים כ-10% מכלל מקבלי רישיונות הרפואה בישראל בשנת 2019. מנהל מחלקה פנימית בסורוקה, דוקטור דניאל פלוסר, תיאר בסדרת ציוצים בטוויטר לפני כחודש את הבעיה של רמתם הנמוכה של בוגרי בית ספר לרפואה במולדובה. אני הכשלתי כמה וכמה צוערי רפואה בסטאז', לצערי כולם הובאו על ידי עמיתים רחמנים. היום הם רופאים. מדובר בצוערים שלמדו במקומות מסוימים, בעיקר במולדובה. לקח לי זמן להבין איך הגיעו לסטאז', בעזרת ידידים ומתמחים, ערבים, בדואים, הבנתי. שוחד, מרמה והפרת אמונים. לא רק זאת, שאין אלה שנכשלו אצלי ידעו רפואה, הם לא ידעו דבר. השאלות ששאלתי הם, איזה טיפול אתה מכיר מלבד אינסולין לסכרת? תגובה, פנים עצובות עם קמטים במצח. איך מאבחנים אותם שריר הלב ומה הטיפול? תגובה דומה. את השאלות הללו שאלתי רק לאחר חודשיים במחלקה, ולאחר תכנונים של המתמחים לא להעביר אותם. הצוערים הללו עברו לעתים בהצטיינות במחלקות אחרות. פניתי לחותמים ושאלתי מדוע, ענה לי אחד, שהרי מישהו צריך להיות רופא בכפרים. במענה לבקשת חופש מידע שהגיש ארגון לוי למשרד הבריאות, התברר כי למרות הזרת המשרד על רמתם הנמוכה של בוגרי מולדובה, בתי החולים הממשלתיים בישראל מעסיקים כ-178 רופאים ואנשי צוות רפואי בוגרי מולדובה, במחלקות רבות שבהן ההתמחות הקלינית הינה קריטית. כך למשל במחלקות קרדיולוגיה, הרדמה, אונקולוגיה, חדר מיון, נשים ויולדות, פנימיות, רנטגן, עוד ועוד ועוד. בבדיקה שערכנו בכמה בתי חולים התברר נתון מדהיג. באיכילוב מועסקים בוגרי מולדובה כרופאים תורניים, ובמחלקות בהן ההתמחות הקלינית מחייבת ידע מקיף ויסודי, עניין שמשפיע במישרין על אופן הטיפול בחולים. בית החולים פוריה מעסיק בוגרי מולדובה אפילו בחדר הניתוח. תגובת משרד הבריאות לתחקיר ערוץ 20. בוצעה רפורמה בנושא ההכרה של משרד הבריאות בבתי הספר לרפואה בחול בהם לומדים סטודנטים ישראלים. בהתאם לנהלים החדשים שפורסמו בחוזר מנכ״ל באתר משרד הבריאות, סטודנט ישראלי שירצה ללמוד רפואה בחול החל משנת 2019 וירצה בתום לימודיו לגשת לבחינת רישוי בישראל, יחויב ללמוד באחד מבתי ספר לרפואה המוכרים על ידי משרד הבריאות. בתי ספר לרפואה אלה נמצאים רובם ככולם במדינות OECD, וכן הוכרו מספר מועט של בתי ספר לרפואה שאינם שייכים למדינות OECD. על פי הייעוץ המשפטי של משרד הבריאות, לא ניתן היה לכלול בכללים חדשים אלה סטודנטים שהתחילו את לימודיהם לפני פרסום ההוראות החדשות בדבר הכרה בבתי ספר לרפואה בחו"ל. לפיכך, סטודנטים שהתחילו לימודיהם לפני 2019, בתום תקופת לימודיהם, מסלול הלימודים נבדק, ואם נמצא תקין, הם מורשים לגשת לבחינת רישוי בישראל. כלומר, לפי משרד הבריאות, למרות הכשלים החמורים, מודיע המשרד שעד 2026 ימשיכו רופאים שהחלו את לימודי הרפואה עד 2019 לגשת לבחינות הסמכה ולהשתלב במערכת הבריאות בארץ. מבית החולים פוריה נמסר בתגובה שהם מעסיקים בוגרי מולדובה לאחר שקיבלו הסמכה של משרד הבריאות. מבית החולים איכילוב בחרו שלא להגיב עד כל הטענות שעלו לכתבה. כן, יעני, 178 רופאים,
אגב, הציוץ של דוקטור פלוסר, הוא מחק אותו, הוא הרגיש לא נוח לפגוע בהם, אבל זה דברים שהוא אמר, והוא לא מכחיש אותם, הוא רק מחק אותם. אבל ה-178 האלה, מה הרכב שלהם? תגיד, זה לא הרוב ערבים, מולדובה? יש הרבה ערבים ישראלים שלומדים במדינה הזאת, אבל אני לא חושב שזה הדגש. הדגש הוא באמת על רופאים שלא עברו הכשרה קלינית, הם לא רואים רופאים, הם מתאמנים על בובות. עכשיו, אתה יכול לבוא ולהגיד, תראה, וזה המספרים שנכונים לבתי החולים הממשלתיים, שאנחנו יכולים לברר את זה. אני לא יודע מה קורה במקומות אחרים, פרטים. איתנו בשיחת זום, אדם שראינו בכתבה, פרופסור שאול יציב, מנהל האגף לרישוי מקצועות רפואיים במשרד הבריאות. שלום אדוני. שלום וברכה. כמה אנחנו צריכים להיות מודאגים מהמספרים הללו? בתוך הבתי חולים ממשלתיים, 178 בוגרי מולדובה. אני קודם כל לא שומע אותך באופן ברור. אני שואל, עד כמה זה צריך להדאיג אותנו, אדוני, פרופסור יציב, העובדה שבתי החולים הממשלתיים מעסיקים 178 רופאים בוגרי מולדובה? כן, אז תראו, הבוגרים האלה עוברים, קודם כל עוברים בדיקה של התיקים שלהם, לבדוק שמסלול הלימודים שלהם היה תקין. כלומר, אין לנו דרך להיכנס יום יום ולבדוק שם את מה בדיוק הם עושים. אנחנו בודקים להם את התיקים בסוף תקופת לימודיהם, ואם נמצא שמסלול הלימודים הוא תקין, הם רשאים לגשת לבחינת רישוי. בחינת הרישוי אמורה להבדיל בין סטודנטים ששולטים בחומר הנלמד לבין סטודנטים שלו, ורק מי שעובר את בחינת הרישוי יכול להתקבל לסטאז'. אנחנו מתכוונים בעתיד לשנות את בחינת הרישוי כך שיהיה בו גם חלק של בחינה יותר כללית, כלומר יהיה חלק א', בחינה יותר כללית כפי שקיימת כיום, וחלק ב' שיהיה בו בחינה קלינית של בדיקת חולים. כן, אבל אדוני, לפי תגובת משרד הבריאות, הם אומרים שמ-2019 אי אפשר ללמוד בעצם בבית ספר הזה, אם אני מבין נכון, אבל מה שעד 2019 אתם תחייבו להעביר אותם מבחנים. אני אסביר לך, לא ניתן, על פי ייעוץ משפטי, תלמידים שהתחילו את לימודיהם במולדובה, לפני שפורסמו התקנות החדשות, לא ניתן למנוע מהם ללמוד בבית ספר לרפואה, ואם הם עברו מסלול לימודים על פי הסילבוס, הם רשאים לגש לבחינה מבחינה משפטית. זה כן, דבר טוב, משפטית. אנחנו כולנו מקווים שלא רק מבחינה משפטית, שהם גם יוצאים, אתה יודע, בכל זאת זה חיי אדם. רק שנייה. פרופסור יציב, אנחנו עקב מאוד משובש, אנחנו נמשיך בנושא הזה, אנחנו נמשיך לדון עליו. תודה רבה גם על הדברים שאמרת בכנסת, אתה מי שחשף את הדברים. תודה רבה לך. לא שומעים אותך טוב. תודה רבה. זו הסיבה שאנחנו מקצרים. הפסקה קלה ומיד אנחנו חוזרים. הסיפור המרכזי, אנחנו חוזרים עם עוד סיפור מעניין. בסוף השבוע חברת פייסבוק מודיעה לכלי התקשורת, אתה יודע, פייסבוק לא חשודה בעדת יתר לממשל בישראל, בטח לנתניהו, מודיעה ש-12 חשבונות איראנים, תמיכת איראן, שמסייעים בין השאר להפגנות הקריים, וכל הדברים האלה מוסרים מהרשת, עוד כמה מאות חשבונות באינסטגרם, מוטי קסטל שמצטרף אלינו, ויש גם חדש בעניין הזה. נכון. ועם עוד זווית, אפשר לומר. למעשה זה דפוס פעולה מוכר של ארגוני שמאל רדיקלי בשנים האחרונות. פותחים עשרות דפי פייסבוק, תחת שמות שונים, כל מיני מטרות ומסרים שונים. בפועל המטרה שלהם אחת. בואו נצפה בבקשה בכתבה שהכנו. חשבונות בלתי מזוהים שהופעלו על ידי האיראנים, הופעלו לקידום ההפגנות נגד ראש הממשלה נתניהו. הציבור הישראלי שנחשף למסרים לא יודע בדרך כלל מי עומד מאחורי הדברים. בפייסבוק קיימים עשרות דפים המקדמים את ההפגנות באמצעות מסרים שונים, לכאורה של אזרחים תמימים, כאשר מאחוריהם עומדים שורת ארגוני שמאל שלא חושפים את זהותם בדפים. כך למשל דף הפייסבוק מנותקים נמאסתם,
המופעל על ידי ארגון השמאל הברית הישראלית, ששילם על פרסומים שונים סכום של יותר מ-117,000 שקלים, ומקדם את ההפגנות נגד נתניהו. אולם בדף הראשי לא מופיעה זהות המפרסם. בדף הפייסבוק קצינים דורשים ועדת חקירה על הצוללות, המופעל על ידי ארגון אחריות לאומית של מקורבי ברק, קשה עוד יותר לעלות על זהות המפרסם, כאשר רק בדוחות של פייסבוק ניתן ללמוד על הקשר החסוי. דף נוסף המשתמש באותה שיטה נקרא העם נגד סיפוח, שהוציא על פרסום יותר מ-160,000 שקלים ומופעל על ידי עתיד כחול לבן, אשר מייסדה הוא אורני פטרושקה ממקורבי יהוד ברק, שהפכתם בעבר ערבויות ענק למפלגה שקים ברק. דף חדש נוסף שקם לו מכבר תחת השם מחדל הקורונה העדויות שלכם, המופעל גם הוא על ידי הברית הישראלית, ונועד לתקוף את מחדלי השלטון על רקע מגפת הקורונה, אך בדף עצמו אין אזכור לזהות מפעיליו. המקום היחיד בו מזדהים המפרסמים בזהותם האמיתית, ובפרסומים ממומנים בהם מחייב את פייסבוק את המפרסם לרשום את שמו. הדוגמאות שהבאנו כאן הן רק קצה הקרחון, וכאמור, מפעילי הדפים משתמשים במסרים שונים, הפונים לקהל יעד נרחב, כאשר מטרתם אחת לכאורה. הפלת הממשלה בראשותו של נתניהו. מעניין, מתן מאהבתי, יושב ראש שר מדיה, חברת מדיה שר, שר מדיה, חברת הסושיאל והמשפיענים. אהלן, ערב טוב, בועז, מה נשמע? ערב טוב, בסדר, מה אתה אומר, האיראנים מנהלים פה את העניינים? האיראנים לא מנהלים את העניינים, האיראנים מתנהגים כמו ארגון טרור. ארגון טרור אין לו איזושהי אג'נדה לשנות משהו מהותי, הוא בא להציק. כמו שארגון אל-קאידה תוקף בארצות הברית ומפיל את מגדלי האטומים, הוא לא מתיימר לשנות את המשטר בארצות הברית, הוא רוצה להיות בתודעה, הוא רוצה להפריע, הוא רוצה שאני אגיע פה מתל אביב, בשביל לדבר על הנושא הזה, זה בדיוק מה שאיראן עשו. ישבתי על המספרים, בדקתי את הדפים, בסך הכל היו 10,000 עוקבים שעקבו אחרי כל 300 דפי אינסטגרם וה-15 דפי פייסבוק. צריך לומר שזה מגיע לפייסבוק מה-FBI, כלומר לפי ההודעה של פייסבוק, זה הפדרלי, נכון. דוח שה-FBI... היא טיפלה, בפנייה. ברור, אבל השורת נזק בסוף היא לא קיימת אם בכלל. נטו נזק תודעתי, הצקה תודעתית, להראות אנחנו קיימים, אנחנו פועלים, יש לנו אינטרסים לקדם במדינת ישראל, וזה מה שאנחנו עושים. האם זה לגיטימי? אני חושב שכן. אני לא משוכנע שגם מדינת ישראל או מדינות אחרות באזור לא עושות דברים כאלה. ועוד דבר אני אגיד לך בו, אז גם לא אהבתי, אני חייב לומר לך, תשמע, המפגינים, אני לא מסכים עם המפגינים, את חלקם אני גם לא אוהב וכולי, אבל אי אפשר, הם לא הולכים לשם, הם לא מגיעים לבלפור בגלל האיראנים, כן? זה ברור שלא, אף מפגין לא אוהב את האיראנים, אין קשר, ברור. האיראנים מתלבשים על המחאה הזאת ומפעילים כמו שמפעילים. אבל צריך לראות שהאיראנים הרבה פעילויות שקשורות בשמאל, אין ספק בכלל. הראל, עוד משהו. ברור שהם מעדיפים להפיל את הממשלה, ברור, זה ברור. יש דבר שנקרא בעולמות הסייבר חתימה. האיראנים עשו את זה בחתימה יחסית גבוהה. האיראנים יש להם את הסייבר השני הכי טוב בעולם אחרי ישראל וארצות הברית, שלישי, שני. ואם הם היו רוצים שלא ידעו שזה קשור אליהם, הם בהחלט היו יודעים לעשות את זה בחתימה מאוד מאוד נמוכה. יש סיבה שזה כזה אירוע שהוא יחסית כושל מבחינת מדיה, מבחינת רשות חברתיות, מדובר באירוע זניח, אבל האיראנים רוצים להשאיר סימן, רוצים להשאיר חותם. חבר'ה, אנחנו פה, אנחנו פועלים, ואנחנו מקדמים את האג'נדות שלנו בישראל. כלומר, זה מכוון. מכוון, זה בחתימה גבוהה, כי אחרת, אם הם באמת היו רוצים, הם היו עושים שאף אחד לא היה יודע. כן, יש כל מיני דברים שמיוחסים לישראל, שנעשים באיראן בסייבר, אז אולי... אהבתי, תורתך, בא לי לשיר. תודה רבה, מתן. בכיף, תודה. שלום לינון מגל. שלום, מה נשמע? מה קורה? ברוכים הבאים, תודה שבאתם. כן, מה קורה? הוא כבר ביידן, תראה את העניבה הזאת ככחולה. מה העניבה? ישבת לי פה, אמרת לי אתה וג'ימו, נהיה בסדר. כן, נהיה בסדר. שמחתי עליכם. מה אתה רוצה? יש את קמלה, היא נשואה ליהודי. זהו, איפה הוא בונה? וביידן גם, התברר שיש לו, ההנטר ביידן נשוא ליהודי. אני הכי מפחד מאלה. אתה מבין? הצדק. אני הכי מפחד מאלה. אתה חושב שיהודי זה? כן, אלה. הוא בא לאיזה צד. בדיוק. ג'ייסטיק. מי הוא יהודי? סוגיה. טוב. כן, טוב. מה בפיך? אז זהו, נדבר על כל הסיפור הזה. מה קורה עם סליפי ג'ו, מה קורה עם טראמפ. סליפי ג'ו, סליפי טראמפ. וייק אפ ג'יק. כן, כן. מה יהיה, מה זה, מי נגד מי, מה הסיכויים שלנו? אני נשאל את הפטריוטים, מי בעד, מי נגד. החצי השמאל שלך הולך לגוג הערב. נדבר על סמינר הקיבוצי, פרסמו איזה משהו בארץ. ראיתם את זה שהם כתבו, אנחנו שמחים להיות בצד המואר. בטח. כן, המואר. המואר. כן, אז נדבר גם על הדבר הזה. ובכלל, היו כל מיני נושאים. אני תמיד מעדיף. את הצד האפל של הירח, יותר נעים, יותר נחמד, יותר מעניין. צד המואר פחות. אחרת צריך לרפא אותך. כן.
מה? בארצות הברית. זהו? מציתי? כן, מציתי. אני גם, אנחנו מציתי. אני מציתי. אתם צריכים כפתור, שברגע שבן אדם מסיים, אתם לוחצים על הכפתור, וואף, כמו כיסא מפלט. זה גדול. זה בדיוק. זה צריך להיות הקטע של התוכנית שלכם. אבל לקח לך עכשיו זמן של התוכנית. אולי אני אקח את זה לפטריוטים, אבל. ביי ביי. טוב, זהו. ינון מגל אחרינו, פטריוטים. תודה רבה. תודה לכולם, שיחצפיה מענה.